תראי כמה שהחימום עוזר לך באיכות התנועה, בשלמות התנועה, ברוגע, בנוכחות. מדהימה, מדהימה. לנשום. מדהימה. יופי. תראי כמה החימום עזר. את מבינה על מה אני מדברת? חימום של שעה מלאה מביא לך את האיכויות הנכונות לשיפור הטכניקה, ההבעה, הביטוי עם רגש. מושלמת, מושלמת. גאה בך. יפה. נשום לתוך הידיים. את רואה תרגיל שעשינו רק עבודת ידיים. תראי איזה רכות. תראי כמה שזה נתן. סיומת יפה.